אחת התעלומות הגדולות ביותר של כוכב הלכת שלנו היא ה-DNA, חומצה דאוקסיריבונוקלאית, מולקולה ענקית, שעליה רשום כל המידע על האורגניזם החי. כיצד נוצר ה-DNA? המדע המודרני והגישה הקלאסית הציעו שתי השערות. האחת, ה-DNA נוצר באקראי כתוצאה מאינטראקציות כימיות אקראיות וברירה טבעית שלהן. השנייה, ה-DNA נוצר על ידי תבונה כלשהי. שתי אפשרויות הגיוניות, אך אף אחת מהן אינה ניתנת להוכחה מוחלטת. לכל אחת מהן יש טיעונים, עובדות ופרשנויות, שעל פיהם ניתן לבחור במה להאמין. עם זאת, לומר שבגלל שאי אפשר להוכיח אף אחת מהן ולכן שתיהן שוות, זו שגיאה לוגית מסוימת. בואו ננסה להבין עד כמה מורכבת מולקולת ה-DNA. כל היצורים החיים על כוכב הלכת מורכבים ממיליארדי אבני בניין זעירות של חיים, התאים. תא הוא אורגניזם קטן ועצמאי. ליתר דיוק, עיר קטנה עם מרכז שליטה משלה, מפעלים, מחסנים, דרכים, שירותי תיקון והספקת אנרגיה. בתוך תא אוקריוטי נמצא מרכז הפיקוד, הגרעין. בתוך הגרעין מסתתר הסוד הגדול ביותר שלנו, מולקולת DNA ארוכה ומפותלת מעט. גרעין מוגדר בקרום ובתוכו חומצה דאוקסיריבונוקלאית. ה-DNA, מפה מפורטת של האורגניזם, הרשומה בצורה של קוד כימי. בואו נבחן בקצרה את המבנה מהכלל אל הפרט. האדם מורכב מאיברים, האיברים מרקמות, והרקמות מתאים. בזכות מיקרוסקופ אלקטרוני, אנו יכולים להציץ אל תוך התא ולראות את התהליכים התאיים החשובים ביותר. כל תא מוקף בקרום מגן, בתוכו נמצאים עברונים רבים, כולל תחנות האנרגיה, המיטוכונדריה. קרוב למרכז, ממוקם מרכז הפיקוד המנהל את פעילות התא ושומר את כל המידע הגנטי. זהו גרעין התא. בתוך הגרעין נמצאים הכרומוזומים. כרומוזומים הם צורת אחסון של ה-DNA במבנה מסודר מאוד. תפקידם העיקרי הוא אריזה קומפקטית וסידור ה-DNA, כדי שייכנס למרחב המיקרוסקופי של הגרעין מבלי להסתבך. שני הסלילים האלו נקראים קרומטידות והם מחוברים למיקרוטובולים, צינוריות זעירות המחזיקות אותם במיקום הנכון. החיבור בין המיקרוטובולים לקרומטידות נקרא קינטוכור. הצלחת ההפרדה של הקרומטידות תלויה בקינטוכור שיוצר חיבור נייד בין הקרומוזום לצינוריות הזעירות. מסיבות שאינן מובנות לאיש, הצינוריות הזעירות מתאספות כל הזמן בקצה אחד ומתפרקות בקצה השני. ברגע שהכרומוזומים עדיין לא מוכנים להתחלק, הקינטוכור שולח אותות כימיים של עצור לכל שאר התא ומודיע שזה עדיין לא הזמן לחלוקת הכרומוזומים. הקינטוכור מרגיש מתח מכני. כשהמתח הוא בדיוק כפי שצריך והמיקום והחיבור נכונים, החלבונים מכינים את העברת האות. העברת האות העצור בשלב זה לא נפסקת. האות מנותב מחדש דרך הצינוריות הזעירות מהקינטוכור אל מכונה מולקולרית זעירה, DNA. חלבון מנוע זה דומה לביורובוט קטן, והוא אכן נראה כך ובדיוק כך הוא צועד. יש לו רגליים ארוכות שבאמצעותן הוא פוסע מעל עוקף קינזינים, ביורובוטים דומים שצועדים בכיוון ההפוך. כדי ש-DNA באורך של 2 מטרים ייכנס לגרעין תא שקוטרו 7 מיקרומטרים בלבד, יש לקפל אותו בצורה קומפקטית מאוד. במנגנון האריזה של ה-DNA משתתפים חלבוני סטון, הם פועלים כמו סלילים זעירים. ה-DNA ממש מתלפף סביבם ויוצר מבנים הנקראים נוקלאוזומים. זהו שלב האריזה הראשון והמכריע שמונע כאוס. הנוקלאוזומים, כמו חרוזים על חוט, יוצרים את הקרומטין. החוט הזה ממשיך להתפתל, ליצור לולאות ולהצטופף עד ליצירת אותו כרומוזום דחוס. שלבי האריזה הרבים נועדו לא רק לחסוך מקום, אלא גם להגן על ה-DNA ולהעניק לתא מנגנון כיבוי והפעלה של גנים באמצעות ויסות הנגישות אליהם. נסתכל על הסליל הכפול של ה-DNA, אם נפתח אותו, נראה 2 גדילים. הגדילים מסובבים בכיוונים מנוגדים, וכל אחד מהם הוא שלד של תרכובת סוכר פוספט. זהו השלד החיצוני והחזק של המולקולה.
מבנה זה אידיאלי לאחסון בטוח של מידע, ושיקפולו המדויק בעת חלוקת התא. ואלו הן אותיות הקוד הכימי, הבסיסים החנקניים, אדנין, תימין, גואנין וציטוזין. תפקיד הבסיסים הוא יסודי. רצף מדויק שלהם מהווה את הגנים ומקדד את כל המידע על המבנה והתפקוד. הבסיסים החנקניים מתחברים בזוגות לפי כללים נוקשים, אדנין עם תימין, גואנין עם ציטוזין. חיבור של אדנין עם תימין יוצר 2 קשרי מימן, וחיבור של גואנין עם ציטוזין יוצר 3. כלל זה נקרא עקרון הקומפלמנטריות. קומפלמנטריות זו היא המפתח לשכפול. כשאתה צריך להעתיק את ה-DNA, נכנסות לפעולה מכונות מולקולריות. אנזימי הליקז הפועלים במהירות של מנוע סילון. הם מפרקים את קשרי המימן בין הבסיסים ופורמים את הסליל הכפול. לאחר פירוק הקשרים, אנזימי DNA פולימרז בונים גדילים חדשים, תוך שימוש בכל גדיל ישן כתבנית. כך נבנית היררכיה, בשרשרת לוגית ללא רבב. התא מכיל גרעין, בתוכו כרומוזומים של DNA ארוזים בסלילים כפולים. המידע מוצפן ברצף הבסיסים. המערכת כולה מופעלת על ידי צבא של מכונות מולקולריות בלתי נראות, ביורובוטים המאפשרים את החיים עצמם. הם פועלים בתוככם ממש ברגע זה. נעבור כעת לרמת הננו. במבדי אפל המודרניים, בשטח שבב של 3 סנטימטרים על 3 סנטימטרים, ישנם 150 מיליארדי טרנזיסטורים. כל טרנזיסטור הוא בגודל של כ2 ננומטר. הטרנזיסטורים פועלים על בסיס עקרונות קוונטיים של תנועת אלקטרונים בחצי מוליך. הם מעבירים אות, או לא מעבירים אות, לפי עיקרון פועל, קבוי. טרנזיסטור בגודל ננומטר אחד יכול להכיל אטומים בודדים בלבד. בעוד שבגרעין תא אנושי בקוטר של כ6,000 ננומטר, ארוז DNA באורך כולל של כ2 מטרים. קוטר הסליל הכפול של ה-DNA הוא כ2 ננומטר, כלומר שווה לגודלו של טרנזיסטור אחד. אורך כל אות בקוד הוא 0.3 ננומטר, כלומר הוא קטן פי 3 מהטרנזיסטור המתקדם ביותר. כל מולקולה כזו מכילה מידע באורך 2 מטרים, וארוזה בגרעין שקוטרו רק 6,000 ננומטר. תארו לעצמכם קוד מורכב ביותר, שבו כל אלמנט הוא בגודל טרנזיסטור, ארוז במרחב הקטן פי אלפים מגרגיר חול. האנושות רק לומדת ליצור מבנים בקנה מידה כזה, בעוד שהטבע משתמש בהם כבסיס לחיים, כבר מיליארדי שנים. DNA הוא מולקולה המבטיחה העברת מידע גנטי בכל האורגניזמים התאיים. כאמור, הוראות פעולת הגוף רשומות כרצף של 4 נוקלאוטידים, אדנין, תימין, ציטוזין וגואנין. שימו לב שבמערכות המחשוב שלנו, המשתמשות בטרנזיסטורים, ישנו קוד בינרי 0 או 1. בדין ישנו קוד בבסיס 4, מורכב הרבה יותר, המשתמש, כאמור, בנוקלאוטידים אדנין, תימין, ציטוזין וגואנין. וכל זה ארוז בצפיפות גדולה. אך הדבר המעניין ביותר עוד לפנינו. במולקולת ה-DNA רשומות כל ההוראות לבנייה ולתפקוד של כל יצור חי. מאורגניזם חד-תאי ועד לבני אדם, הכל רשום שם, כולל צבע העיניים שלכם. וכאן זה נהיה מעניין. איך בנויה ההוראה האוניברסלית הזו לחיים? מהו DNA מבחינת מידע? לעתים קרובות משווים אותו לקונן קשיח. זהו פחות, או יותר, נכון. רק שהמחשבים שלנו משתמשים בקוד בינארי פשוט, רצף לינארי של 0 ו-1. וה-DNA משתמש בקוד בבסיס 4, שפה עשירה ומורכבת בהרבה. ישנו הבדל קטן נוסף שנוטים לשכוח. במחשב, המידע רשום לינארית כשורת קוד. ה-DNA בגרעין התא אינו רק חוט כפול, אלא הוא ארוז בצורה מורכבת להפליא במרחב תלת-ממדי. מה זה אומר תלת-ממדי? בואו ניקח ספר כדוגמה. בספר, המידע רשום משמאל לימין, או מימין לשמאל, זו קריאה לינארית אופקית. בנוסף, הטקסט בעל המשמעות רשום מלמעלה למטה, או מלמטה למעלה, בו זמנית. ומה המשמעות של תלת-ממדי?
זה אומר שגם בציר האנכי ישנו מידע בעל משמעות, שניתן לקרוא דרך הדפים, מלמעלה למטה וגם מלמטה למעלה. זוהי אריזת מידע תלת-ממדית. הספר שלנו הוא לינרי וברור. ב-DNA זה הרבה יותר מורכב כי הוא אינו לינרי. ה-DNA מלופף סביב חלבוני היסטון בקוטר משתנה. וכך, נוקלאוטידים שנמצאים רחוק מאוד זה מזה לשרשרת, יכולים פתאום להיפגש ולפעול יחד. אנחנו עדיין לא מכירים את שפת הכתיבה הזו עד הסוף. למעשה, אנחנו לא מסוגלים לקרוא את המידע הזה במלואו. אנחנו לא יכולים לקרוא אותו במרחב התלת-ממדי, אלא רק בצורה לינרית. וכך אכן קראנו אותו. אומרים שקראנו את כל קוד ה-DNA האנושי, הכוונה לקריאה ברצף הלינרי. קראנו אותו, אך עדיין לא הבנו הכל. זיהינו את האותיות. סידרנו את האדנין, התימין, הציטוזין והגואנין בצורות שונות, ואפילו זיהינו גנים ספציפיים. הבנו הרבה דברים. אך למעשה אנחנו רק בתחילת הדרך, ולא באמת הבנו את כל מה שכתוב שם. אי אפשר לומר שהבנו הכל או אפילו חצי. אנחנו רק בתחילת הדרך. עשינו בסך הכל צעדים בודדים לרגלי האברסט. אנחנו רק מתחילים. מפני שאיננו מכירים את השפה עד הסוף ולא יודעים מהם האלגוריתמים. קשה מאוד לקרוא את כל האינטראקציות האלו במרחב התלת-ממדי. זה לא בגלל שהמדענים אינם מוכשרים, אלא בגלל שהמורכבות היא פשוט מעבר לכל דמיון. כדי להמחיש את קנה המידה, בואו נבנה מודל, נגדיל את הממוצע לגודל של מטר על מטר. זה אומר להגדיל את התא פי 50,000. במקרה כזה, אם נוציא את מולקולת ה-DNA מהתא הזה. במודל הזה, הגרעין תופס כ-30% מהשטח, ובו נמצא ה-DNA אם נמתח אותו לקע ישר. במצב פרוס, המולקולה שתצא מתוך גרעין כזה קטן, תשתרע לאורך של 100 קילומטרים. 50 קילומטרים לכל צד. עד כדי כך המידע ארוז בצפיפות. זוהי אריזה מדהימה וכמעט שאין בה טעויות. האופן שבו מתוקנות מעט הטעויות שקיימות, מדהים. זה פשוט יפה ומורכב באופן שאי אפשר לתפוס. הכירו את הננו-רובוטים. רובוטים קטנטנים בגודל ננומטרי שנעים ומתקנים את ה-DNA, מסירים קטע פגום ומכניסים קטע חדש כשהם מוצאים טעות. מבינים? זה לא סתם שינוי מקרי. המכונות המולקולריות האלו, הננו-רובוטים, בנויים בצורה מדהימה. הם באמת פועלים כמו רובוטים לכל דבר. תארו לכם שאם נשווה רובוט שיצר האדם, לננו-רובוט כזה שעשוי מחלבונים, זה יהיה כמו להשוות טנק לצ'יטה. עד כדי כך אי אפשר להשוות. וכל זה עובד כסימפוניה שלמה, הכל בתא קשור זה לזה. בעתיד אפיק סרטונים המתמקדים בקטעים ממבנה התא השונים. בהמשך גם אכין סרטון על התא כולו, שימשך כנראה כ-200 דקות מרוב המורכבות. וגם אז, זה יהיה מידע מתומצת וחלקי בלבד. רמת המורכבות של פעילות התא היא פשוט עצומה. כדי לחקור את זה באמת לעומק, צריך להזמין עשרות מומחים. הידע שלי לבדו לא יספיק כדי לתאר הכל. אפשר למלא ספריות שלמות רק על פעילות התא. בואו נמשיך הלאה. שוב, אריזת ה-DNA היא לא גוש כאוטי, אלא מבנה מעוגן מאוד שבו למיקום של כל נוקלאוטיד יש משמעות. כעת, קריאת ה-DNA עצמו הוא ארכיון שלעולם אינו עוזב את מרחב הגרעין. הראיתי לכם את הגרעין ביחס למולקולה בממדים של ננומטרים. הגרעין הוא כמובן קטן מאוד. כדי לקרוא מידע מה-DNA, נעשה שימוש בעותק נייד שלו, מולקולת RNA, חומצה ריבונוקלאית. זהו מעין זיכרון עבודה, RAM, שקורא את המידע, יוצא מהגרעין ומשמש לבניית חלבונים ותהליכים אחרים. תהליך קריאת המידע מה-DNA ל-RNA נקרא תיעתוק. אפשר להקדיש לתיעתוק סרטון שלם, זה תהליך יפהפה ומורכב. ההסבר הקלאסי אומר בפשטות, המידע מועתק מה-DNA ל-RNA נשמע פשוט, נכון? אך כאן בדיוק נמצא הפער. מאחורי המשפט הזה מסתתר תהליך אדיר,
יש שם מפעלים קטנים וצוותי תיקון למקרה של טעויות. בואו נדמיין זאת כמנגנונים קונקרטיים. למשל, על פרימת ה-DNA אחראית מכונה מולקולרית בשם מליקז. מבחינת מהירות, היא דומה למנוע סילון, היא פורמת את הסליל הכפול במהירות של כמה אלפי אותיות בשנייה. זו לא רק מהירות, אלא תנועה מכנית מדויקת של צעידה לאורך המולקולה. אחרי העתקת חוט ה-DNA באורך 2 מטרים, הוא לא נופל סתם כערמה, חלבוני סטון מיוחדים מלפפים אותו סביבם בזהירות. הם יוצרים את הנוקלאוזומים, שהופכים לכרומטין, ואז לכרומוזומים, המבנים הגדולים ביותר שניתן כבר לראות במיקרוסקופ. אך זה לא שיא המורכבות. בזמן חלוקת התא, הקינטוכור אחראי על הפרדת הכרומוזומים. זהו אחד המנגנונים המורכבים בגוף. הוא מורכב ממאות חלקים שונים ופועל כחיישן מתח השולח אותו תצור או סע. על התעבורה בתוך התא אחראים חלבוני מנוע, קינזינים ודיניינים. אלו הם אותם ננו-רובוטים שצועדים ממש על מסילות חלבוניות, המיקרוטובולים. הם משתמשים באנרגיית ATP. הננו-רובוטים האלו מעבירים מטענים מנקודה לנקודה. כדי לעשות זאת, נבנית במיוחד מסילת חלבון. הננו-רובוט מתחיל לצעוד. כשהוא קושר מולקולת ATP, הוא מקבל אנרגיה, המבנה שלו משתנה והוא מבצע צעד. הוא עושה עשרות צעדים בשנייה. הקינזין עושה כ-20 צעדים בשנייה, והדינאין, שהוא גדול יותר, עושה בין 10 ל-30 צעדים. אגב, ככל שהמטען כבד יותר, כך החלבון נע לאט יותר. בדיוק כמונו בני האדם, עם מסע כבד אנחנו הולכים לאט, ובלי מסע אנחנו רצים. הם רצים על המסילה, והם יודעים בדיוק לאן להוביל את המטען. איך אתה יודע שבנקודה הזו דרוש בדיוק מטען אחד מסוים? לא כולם יודעים, אבל ברגע שהננו-רובוט עובר, המסילה מאחוריו מתחילה להתפרק. התא נותן פקודת פירוק. ננו-רובוטים אחרים מגיעים, מפרקים את חלקי המסילה, מובילים אותם לנקודה אחרת ומרכיבים שם מסילה חדשה. בתא קטן יש בין 20 ל-40 אלף צינוריות כאלו, בכל רגע נתון. למה המספר מוגבל? כי אם יהיו יותר מדי, התא יהיה נוקשה מדי. כדי לשמור על גמישות ולא להפריע לחילוף החומרים, התא מפרק ומרכיב את הצינוריות האלו כל הזמן. איך הוא יודע לאן לשלוח כל צינורית ומתי לפרק אותה? אם אתם חושבים שהמדענים יודעים הכל, אתם טועים. האלגוריתם הזה לא ידוע במלואו. ישנה תיאוריה שקיימת מעין שפת פוטונים, אותות אלקטרומגנטיים שעוברים לאורך מסילות החלבון. איש לא מכיר את השפה הזו עדיין, אבל רואים שאם משנים את האות, תגובת התא משתנה, זהו גילוי חדש יחסית. נכון לעכשיו, בלתי אפשרי אפילו לנסח זאת לכדי תיאוריה כלשהי. אבל ראו כמה המערכת הזו יפה, היא כוללת מערכת מובנית לבדיקה ותיקון שגיאות. צבירים חלבוניים מיוחדים בודקים את ה-DNA, אני חוזר, הם בודקים אם יש נזקים ומתקנים אותם. כלומר, בדיוק כמו המסלולים שציינתי קודם, גם הם מתוקנים. הם בודקים, ובמקרה של שגיאה, שוב, קטע מוחלף ומוכנס הקטע הנכון. כל זה נעשה על ידי רובוטים בתוך התא. בואו נחפור עוד קצת יותר לעומק, ונבחן את רגע חלוקת התא הגורלי עצמו. כאן המכונות עובדות כמנגנון מורכב אחד, וגם כאן אנו נתקלים בתעלומות שהמדע עדיין לא מסוגל לפענח. דמיינו שהכרומוזומים מסתדרים בקו המשווה של התא. על הפרדתם, התקינה אחראי מבנה מורכב ביותר, קישור החלוקה, שגם הוא מורכב מחלבונים. הוא מורכב ממיקרוצינוריות ומעין חבלים שתופסים את הכרומוזומים, אבל איך הם נאחזים בהם? כאן נכנס לתמונה איבר מכונה קינטוכור, אחד המנגנונים המולקולריים המורכבים ביותר בגופנו. המבנה המיקרוסקופי הזה מורכב ממאות חלבונים שונים. ומה שהכי חשוב, אצל מינים שונים של בעלי חיים ואורגניזמים, הרכב החלבונים הללו שונה. לא ברור למה זה שונה. ברגע שאמרנו את המילה חלבונים, אמרנו מבנים מורכבים בצורה בלתי רגילה. עם מספר עצום של איזומרים ווריאציות אפשריות של סידורים מרחביים של הקומפלקסים שלהם במרחב.
אפילו שינוי זעיר באחד מהחלבונים הללו, והמערכת כולה תפסיק לתפקד. וכאן עולה שאלה הגיונית, כיצד המבנה המורכב הזה נוצר בתהליך האבולוציה? הרי כדי שהוא יעבוד, כל מאות החלבונים חייבים להיות במקומם בעת ובעונה אחת. אם חסר חלבון אחד, או אם אחד מהם אינו תקין, התא לא יוכל להתחלק והוא ימות. כלומר, המערכת הזו חייבת להופיע בבת אחת ובמלוא מורכבותה כדי שהחיים ימשיכו. הנה דוגמה נוספת, המנועים המולקולריים שמעבירים חומרים בתוך התא. אלו הם חלבוני קינזין שנראים ממש כמו רובוטים קטנים עם שתי רגליים. הם צועדים לאורך המיקרוצינוריות ונושאים עליהם מטענים הגדולים מהם פי כמה. בואו נחשוב על זה, כדי שהקינזין יצעד, הוא זקוק לכביש המיקרוצינורית. והוא זקוק לדלק, מולקולות ATP, וגם למנגנון שמשחרר את האנרגיה הזו בדיוק ברגע הנכון. בלי אחד מהמרכיבים הללו, המערכת פשוט לא קיימת ולא מתפקדת. כלומר, לא ניתן לבנות אותה, צעד אחר צעד, בשינויים קטנים, כי אין לה ערך הישרדותי עד שהיא מושלמת. זהו מושג המכונה מורכבות שאינה ניתנת לצמצום. וזהו אחד האתגרים הגדולים ביותר העומדים בפני התיאוריה הדרוויניסטית הקלאסית. בואו נסתכל על משהו עוד יותר מדהים, תהליך יצירת החלבון עצמו. זה קורה בריבוזום, מעין מפעל זעיר שקורא את קוד ה-RNA. הריבוזום הוא מכונה מולקולרית שמחברת חומצות אמינו בשרשרת לפי ההוראות. אבל כאן יש מלכוד. כדי שהריבוזום יתפקד, הוא בעצמו זקוק לחלבונים מסוימים. וכדי לייצר את החלבונים הללו, אנחנו זקוקים לריבוזום עובד. זוהי בעיית הביצה והתרנגולת ברמה המולקולרית. המערכת הזו כל כך משולבת, שקשה לדמיין איך חלק אחד יכול היה להתקיים ללא השני. ככל שהמדע מתקדם, אנחנו מגלים רמות עומק חדשות של בקרה בתוך התא. לא מדובר רק בכימיה, מדובר בניהול מידע בזמן אמת. התא מקבל החלטות, מגיב לסביבה ומתקן את עצמו ללא הרף. האם אנחנו באמת יכולים להניח שכל זה נוצר מעצמו ללא יד מחבבנת? ההסתברות להיווצרות מקרית של חלבון אחד פשוט היא אפסית מבחינה מתמטית. אז מה לגבי תא שלם, שמכיל אלפי מנגנונים כאלו הפועלים בסינכרון מושלם? היום, מדענים רבים מתחילים להודות שמורכבות כזו מעידה על תכנון. המתמטיקה של ההסתברות פשוט לא תומכת ברעיון של מקריות עיוורת במקרה הזה. כשאנחנו רואים קוד תוכנה, אנחנו מבינים שיש מתכנת. ה-DNA הוא הקוד המורכב ביותר שמוכר לאנושות בהפרש עצום. אם כך, המסקנה הלוגית המתבקשת היא שיש מתכנת גם לקוד החיים. אנחנו יכולים לקרוא לזה אלוהים, תבונה עליונה או כוח יוצר. אבל להתעלם מהעובדות המדעיות שמצביעות על תכנון, זה פשוט לא מדעי. היופי והסדר שאנו רואים במיקרוסקופ הם עדות דוממת אך עוצמתית. עדות לכך שאנחנו לא תוצר של טעות, אלא של כוונה עמוקה. המסע אל תוך התא הוא למעשה מסע לגילוי המקור שלנו. ככל שנבין יותר, כך נשתומם יותר מהפלא שהוא החיים. תודה שהצטרפתם אלינו למסע המרתק הזה אל תוך המכונה המופלאה בעולם. נתראה בפרק הבא שבו נחקור את סודות המוח האנושי. עד אז, המשיכו לשאול שאלות ולחקור את האמת. אם זה היה פשוט, המדע כבר היה פותר את זה מזמן. אבל המציאות מראה לנו שהחיים הם הרבה מעבר לסך חלקיהם הכימיים. יש כאן הרמוניה שדורשת מנצח על התזמורת. בואו נחשוב על המורכבות הזו כהזמנה להשתאות, לא כמחסום למדע. כל תא בגופכם הוא יצירת אמנות הנדסית. ואתם, כיצור שלם, אתם הנס הגדול מכולם. להתראות בקרוב ובהצלחה בחיפוש אחר תשובות.